אהלן חברים, את הסרטון הקרוב אני עושה לכם בכדי שתוכלו לדעת איך אנחנו משתמשים בבק אופיס שלנו. לכל אחד מאיתנו יש בעצם מערכת בק אופיס לניהול כל הלקוחות, המפיצים, הזכיינים, כל מה שקורה לו בארגון, ניקוד, פרומו, פייליין. אנחנו לא ניכנס לכל החלקים האלה, אבל אנחנו כן ניכנס לאיך משתמשים בעצם במערכת הבק אופיס, הווירטואל אופיס החדשה שלנו. עשיתי סרטון כזה ישן, אבל עכשיו אני רוצה לחדד לכם את זה ולהראות לכם בעצם איך תוכלו להשתמש בבק אופיס בשביל תועלת הארגון שלכם, לראות בדיוק איפה נמצא כל דבר. אני לא אכנס ליחסים הזמנות, כי לזה סרטון מיוחד, אבל איפה רואים כל דבר, איפה רואים את הלקוחות שלנו, את המפיצים שלנו וכו' וכו'. אז בואו נתחיל. קודם כל כולנו יודעים שבשביל להיכנס במערכת הבק אופיס בעצם צריך לרשום juiceplusvirtualoffice.com. אתם קיבלתם את זה עם username, יש לכל אחד שם משתמש וסיסמה, קיבלתם את זה במייל. אם לא, אתם מוזמנים להתקשר לחברה, לליאור, ולבקש לשחזר את הסיסמה ואת הקוד שלכם, ויתנו לכם את זה מחדש. אחרי שאתם נכנסים, אתם פשוט עושים sign in, ובעיצוב החדש, בעצם החברה חילקה לנו את זה לכמה ריבועים, שנוכל לדעת בעצם כל דבר איפה הוא נמצא. אז קודם כל אתם רואים, כתוב פה בצד את השם שלכם, את ה-fin number, זה בעצם המספר המלא של המספר זכיין שלכם. אם אתם רוצים להכניס לקוח בארץ זרה, חוץ לארץ, ארצות הברית, קנדה, לא משנה איפה, ואתם עושים את זה דרך האתר החיצוני של החברה, שזה juiceplus.com, אתם צריכים להכניס את כל המספר הארוך. למה? בגלל שאם אתם תרשמו רק 505 או איזה מספר מפיץ שיש לכם, אז הם לא ידעו מאיזה מדינה אתם. אז ISR 000 והמספר שלכם, זה המספר שאתם צריכים להכניס. זה במקרה שאתם נמצאים עוד פעם באתר של juiceplus.com או מקום כזה. פה זה בעצם כדור הארץ, אתם צריכים לבחור באיזה מדינה אתם עובדים. אתם יכולים לעבוד בישראל, כמובן בכל מדינה שהיא פתוחה, שג'וספלוס פתוחה בה. אם אתם רוצים לעבור לארצות הברית, אין שום בעיה, אתם יורדים לפה, אתם לוחצים על United States ואתם בעצם עוברים לעבוד בארצות הברית, ואז כל הנתונים שיהיו לכם על המסך הבק אופיס, הוא יהיה לפי אותה מדינה שבחרתם בה. אם זה ארצות הברית, אז עכשיו זה יהיה ארצות הברית. אתם רואים, בארצות הברית יש לי 4 אלרטים בחלק העסקי, ואם אני אעבור לישראל, אתם תראו שזה שונה לגמרי, כי זה תלוי באיזה מדינה אנחנו עובדים. אז בואו נתחיל להרוץ על זה טיפה, על כל האפשרויות שיש לנו בבק אופיס, זה בעיקר מידע. אל תפחדו ללחוץ על דברים, לא יקרה שום דבר, אף אחד לא יחייב אתכם $50,000 על זה שקניתם את חברת ג'וספלס. אתם פשוט תשחקו עם זה כמה שבא לכם, אתם יכולים ללחוץ, לטעות, הכל יהיה בסדר גמור. הריבוע הראשון שאתם רואים כשאתם נכנסים, זה בעצם הריבוע הכי חשוב מבחינת ניהול העסק שלכם, כי הוא בעצם מעיד על ה-PB וה-POB שלכם. ה-PB זה אתם צריכים להגיע פה ל-3,500 נקודות. אנחנו בתחילת חודש, אז המספרים הם לפי תחילת חודש, אחר כך זה עולה. ה-POB כרגע הוא 862 נקודות. אתם צריכים שיהיה לכם פה 21,000. כמובן שה-PB זה מדרגת JPA וה-POB זה מדרגת SC, שוב אני לא נכנס לכל זה. טים פרומו, פה יופיע לכם ניקוד אם אתם בדרגת JPF או SC. כי מעבר לדרגת SC, אתם בעצם כבר מתחילים להיות מתוגמלים לפי פייליין, ולכן זה כבר לא מעניין. בגלל שבעמדה הזאת אני NMD, אז לכן לא מופיע לי הטים פרומו. אבל אם אתם בתחילת הדרך שלכם, JPF או אפילו אם סגרתם SC, בגלל שיש גם דבר כזה שנקרא SC פעם שנייה, לכן הטים פרומו תמיד יופיע, וזה בעצם סך כל הניקוד שיש לכם מכל הארגון, ואתם תוכלו, אם אתם לוחצים על זה, אז הוא בעצם מפרט לכם מה היה ב3 חודשים אחורה, כן, נובמבר, דצמבר וינואר, זה החודש העכשווי. שוב, אצלי הכל 0, כי בדרגת NMD זה כבר לא, אין לזה שום משמעות. ה-PB וה-POB, אם אני אלחץ על ה-PB, אני אוכל לראות בעצם ממה זה מורכב, הניקוד. לא יודע למה כרגע אי אפשר לראות, אבל אני אמור לראות ממה מורכב הניקוד שלי, מאיך הם הגיעו ל-862, איזה לקוחות קנו, בשביל שאני אדע, הנה במקרה הזה, אני יודע מה היא קנתה, ובעצם כמה הניקוד של הדבר הזה.
זה בדרך כלל מראה את הכל ביחד. אוקיי, אז מה שיש לנו פה בשני הריבועים הראשונים זה Business Alerts ו-Customer Alerts, וזה נורא חשוב, בפרט ה-Customer Alerts, ותכף נדבר למה. ה-Business Alerts, אם אתם לוחצים על זה, הוא בעצם אומרים כמה מפיצים. שוב, אנחנו בתחילת חודש, אז זה מספרים קצת זה, אבל כל פעם זה. יש לי מפיץ חדש אחד בארגון, אם אני אלחץ, אני גם יוכל לראות מי הוא. יש לי 3 אנשים שקרובים ל-PB, הוא ייתן לכם את כל ההתראות העסקיות, שבעצם אתם תוכלו לבוא למפיצים שלכם ולהגיד להם, היי, ראיתי שנכנס לך מפיץ, איזה יופי, או כל מיני דברים כאלה, או ראיתי שאתה נורא קרוב ל-PB, אולי באמת כדאי שנעשה איזה מאמץ ונבנה את זה שבאמת אתה תגיע לשם. כמובן שאנחנו בתחילת חודש, אז בסוף חודש פתאום אתם יכולים לראות פה עשרות אלרטים, יש לכם פה את ה-X הזה, אתם יוצאים, חוזרים חזרה. Customer Alerts, זה בעצם יש לי 3 חברים בקבוצה, שהם קרובים ל5 לקוחות, אתם יודעים שה-Give Me 5 מדרגת JPF נותן לנו בונוסים, אז אם אני לוחץ על זה אני רואה מי ואני רואה כמה לקוחות הם הביאו, ואני אוכל ללכת אליהם ולהגיד להם, היי רחלי, מה העניינים, תקשיבי ככה וככה, אוקיי? כדאי לנו לעשות עוד לקוח, בואו נתכנן את זה בצורה נכונה. זה בעצם נותן לכם הסתכלות טובה. עכשיו לא רק זה, ב-Customer Alerts אתם תוכלו לראות אם יש לכם לקוח שמחדש ב10 ימים הבאים, זה גם נותן לכם את ההערה פה, ואז אתם יכולים להגיד, אוקיי, יש לי 10 ימים, ליצור איתו טיפה קשר, להגיד לו, היי, מה העניינים, עוד כמה ימים המוצר שלך אמור להתחדש, אני לא רוצה שתגיע למצב שלא יהיה לך הספקה בבית, אם אתה רוצה לחדש כן או לא, אבל זה רק בשביל, עוד פעם, הנושא הוא לא איך לפנות לאנשים פה, זה רק לדעת איך להשתמש בבק אופיס, אז אני לא נכנס לזה. Quick Links זה בעצם לינקים שהם מהירים בלי לחפש יותר מדי, אז כמובן בכל מדינה זה משתנה, אז אם אתם רוצים לראות באנגליה, בארצות הברית וכו', אז אתם תוכלו לראות. אז פה הם, ג'וספס בישראל בעצם הכניסו בעיקר את החלק של הפייסבוק, ששם הם עובדים חזק, שוב X1 מחזיר אותנו חזרה, כל מדינה זה משתנה. אם אני עולה טיפה, אתם תוכלו לראות את ה-Mission Driven Model, Basics, Events ו-News. News זה החדשות, כל הדברים החדשים שיש בכל מדינה. בכל מדינה זה אחרת. אם תיכנסו למשל לאנגליה, תוכלו לראות, אם אני אחליף את כדור הארץ לאנגליה ולחץ על News, אתם תוכלו לראות כל מיני, בישראל אין, אז אנחנו פחות אולי מתפעלים את זה. באנגליה, אם אני אחליף למשל, אתם תוכלו לראות את הזום קול שהיה. בעצם שיחת ועידה, שיחת מנהיגות שהייתה לפני כמה זמן, כל פעם עולה שיחה חדשה. אתם רואים, יש פה עם פאולו מאוצ'י ועם דן הולצמן, היו 2 שיחות בינתיים. כל פעם שיהיה עוד אחת, יעלו עוד אחת. זה בגלל שהחלפתי פה לאנגליה. אם אני אחזיר את זה, כמובן שזה יחזור. עכשיו אני רוצה לראות לכם משהו, הרבה אנשים שואלים אותי הרבה פעמים לגבי ארצות הברית, איך אני אדע איפה יש אירועים וכו'. אז כמובן שתמיד לשמור על קשרים טובים עם אנשים מארצות הברית זה נהדר, אבל יש עוד דרך, וזה בעצם להיכנס לפה. ויש לכם פה, הנה אתם רואים פה בניוז יש הרבה יותר, פה זה בארצות הברית, אפשר להשתמש, זה חומרים כאילו בשבילנו, אתם יכולים להשתמש עם מה שאתם רוצים, אבל אם אני אכנס ל-Events בארצות הברית, זה משהו מאוד מעניין, אז פה אני יכול לעשות Events Schedule, ואז אני בעצם נכנס לראות את כל הלוח אירועים שיש בארצות הברית, והיופי בארצות הברית שאתה יכול לבחור בעצם לפי ספיקרים, באיזה אות הם מתחילים, לפי, אני יכול להשאיר גם הכל פתוח, אני יכול לבחור את התאריכים, למשל יש לי מפיץ שאני רוצה לשלוח אותו בשבועיים הקרובים, אז אני יכול לבחור נגיד מהשביעי עד ה-21, רק בשביל לדעת טווח של תאריכים. Speaker name, זה לא משנה אם אתם רוצים, אתם יכולים לרשום איזה state, למשל אם אתם רוצים שזה יהיה בניו יורק או ממפיס או טקסס או איפה שזה לא, איפה שהמועמד שלכם זה, ומה המרחק שהוא בעצם סביר להניח שהוא ייסע, בסדר? 100 מיילים, 500 מיילים, ואז אתם עושים search, פה הוא נותן לכם בעצם את כל, בגלל שלא הגבלתי אותו, אז הוא אמור לתת לי עכשיו את כל לוח האירועים שיש בשבועיים הקרובים, אם יש, הנה, אתם רואים בשבועיים הקרובים יש מלא אירועים בפלורידה, בקליפורניה, אתם יכולים לראות מי מעביר,
ומה הנושא, אוקיי? בעיקר זה Inspire Healthy Living, זה בעיקר מצגות מוצר, חלק גם קצת מצגות עסקיות, ואתם יכולים לראות שיש לכם בכל ארצות הברית. אז זה כלי מאוד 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 שימושי, אם יש לכם מפיצים בארצות הברית, כי ארצות הברית היא ענקית, אז אתם יכולים להשתמש בדבר הזה. כמובן יש קבוצות פייסבוק, תשתמשו גם בהם. אוקיי, בואו נמשיך. עכשיו, אני חוזר לישראל, ואני רוצה לחזור בעצם לעמוד הראשי שלנו. בעמוד הראשי אנחנו לא עשינו עדיין את כל עוד לא עברנו על הכל, אני רוצה צ'יק צ'ק לעבור על שאר הדברים. יש לי My Customers, בעצם פה אני יכול לעשות, לצרף לקוח, או לצרף לקוח עם מחקר ילדים, כמו שיש לי פה למעלה. יש לנו כמובן My Personal Profile, שזה, פה יש לי את My Website, שזה האתר שלי. למי שרוצה להקים אתר אינטרנט אישי משלו, אז יש לכם כבר אתר אינטרנט אישי פה, שכמובן אתם יכולים להוסיף לו מידע, first name, last name וכו', כתובת, zip code, city, אם זה מה שאתם בוחרים להוסיף. אתם אפילו יכולים להוסיף תמונה, אם אתם רוצים, אני לא הוספתי עדיין, אבל אתם יכולים. ואז למטה פה זה בעצם האתר שלכם, jusus.com/ פה זה LM00505, לכם יהיה את המספר שלכם ואת השם שלכם, אז זה ליאת מזרחי, כן, אבל אצלך כל אחד זה יכול להיות שונה. אז אם אתם רוצים, אתם יכולים להקים את האתר שלכם דרך פה בשנייה, זה פשוט כבר קיים. עוד דבר שאפשר בפרסונל פרופייל זה בעצם לשנות סיסמה, לראות כמה כסף אני מרוויח, פשוט סיכום של כל הכספים שהרווחתי עד היום בג'וס פלאס, אז אפשר לראות גם מפה, וזה הריבוע הכי שימושי ever, כאילו זה מה שפה אנחנו נמצאים. My Team Data, בעצם אנחנו יכולים לראות כל דבר שקורה אצלנו בארגון, למשל אני רוצה לראות Organizational Chart, אני רוצה לראות את העץ שלי, אז אני יכול להיכנס, פה אני יכול לראות את העץ, אני אעשה נגיד All, בשביל לא להגביל אותו ב-Levels of Display, זה בעצם אומר שורות לעומק, כמה להראות, ואז אני עושה Show Report, ב-Show Report אתם יכולים לראות שבעצם את הארגונים, זה העמדה השנייה, אז אתם יכולים לראות חלק מהם, ובעצם את כל ההתפצלויות זה רק מפיצים כמובן, לא רואים פה לקוחות, אתם יכולים לעבור על כל המפיצים שלכם, להיכנס ולראות פרטים אם אתם רוצים, אם זה רב אבני ורמסיסו ואילנית, אתם מכירים, כולם מכירים את כולם, אז אם אתם רוצים להיכנס ולראות על המפיץ שלכם משהו, אז אתם יכולים בהחלט. בואו נראה למי נעים לי להיכנס, שלא יעשה פה בלגן. אוקיי, למשל, סתם לצורך העניין, אני יכול להיכנס למפיץ מסוים, לעשות view details, ואז אני אראה את כל הפירוט עליו. הוא ייתן לי את כל הפירוט עליו, כמה פייליין יש לו, כמה היה לו חודש שעבר, וכו' וכו'. זאת דוגמה של מיכל אטלן. אני לא רוצה להיכנס בשביל שלא באמת יהיה פרטים יותר מדי. הנה, זה אח שלי, אז אין לי בעיה. דוגמה, שלומי מזרח, אני יכול להיכנס, ולהסתכל על בעצם כל הגרף שלו, כמה פייליין הוא עשה חודש שעבר בדצמבר, היה לו 27,000 נקודות פייליין, אני יכול לראות את ה-PB שלו, את ה-POB שלו, בינואר הוא כבר סגר את ה-PB שלו, יש לו Access PB, זה מחודש שעבר, וה-PB מהחודש זה 525, ה-POB שלו זה 3,197 בינתיים מתחילת החודש, וה-Access POB זה 21,000, ואם אני רוצה אני גם יכול להיכנס ל-12 months analysis report ולראות בעצם כמה כסף הוא הרוויח. אז זה גם כן אפשרות בשבילי, אתם יכולים להסתכל על המפיצים שלכם, לדעת, למשל החודש האחרון הוא הרוויח 3,825 שקלים. אוקיי, אנחנו יכולים לעקוב טיפה אחרי המפיצים שלנו, וכמובן לראות אם הם מרוצים או לא. מה עוד? זה בחלק של העץ, אוקיי? לראות את הארגון שלכם, איך הוא מתפתח, בטח בתחילת הדרך מסתכלים על זה קצת יותר, אני היום כמעט ולא נכנס לשם. אני אחתוך את הסרטון פה, ואני אעשה לכם סרטון נוסף, כי הסרטון הנוסף הוא קצת יותר ארוך, יותר למתקדמים, אז אני אחתוך את הסרטון פה ואני אעשה לכם סרטון נוסף.